שלום ילדים, מה שלומכם? אני מאוד מתגעגעת אליכם, והחלטתי לצלם לכם עוד שיעור נחמד לכבוד חג הפסח. אז קודם כל, בואו ננסה לגלות איזה כלי נגינה אני מחזיקה ביד. ילדים, מישהו מכם ראה פעם את כלי נגינה הזה? למה הוא דומה קודם כל? הוא דומה לגיטרה קטנה, נכון? זה נראה כמו גיטרה, קצת יותר קטן מגיטרה. ויש לו ארבעה מיתרים. בואו נקשיב לצליל של המיתרים. מאוד נעים, נכון? יש לה ארבעה מיתרים, אבל זה לא גיטרה, קוראים לזה יוקללה. תגידו יוקללה. עוד פעם, יוקללה? אלופים, אלופים. קוראים לזה יוקללה, זה כמו גיטרה קטנה. אוקיי? אתם עומדים לשמוע עכשיו את השיר פסח בא, לכבוד חג הפסח. בשיר פסח בא מתארים לנו כל מיני פעולות שאנחנו עושים לכבוד חג הפסח. בואו תנסו לגלות כמה שיותר פעולות שאנחנו עושים לכבוד חג הפסח. ילדים לכבוד חג הפסח. בואו נגלה ביחד את הפעולות שעשו לכבוד חג הפסח בשיר. דבר ראשון שעשו, ננקר נצחצח את הבית לאורח. נכון שגם אצלכם עכשיו מנקים לכבוד חג הפסח שמתקרב? אנחנו לכבוד חג הפסח מנקים את הבית כדי שיהיה נקי ומצוחצח וייצור לנו אווירה של חג. דבר נוסף, אנחנו לומדים ארבע קושיות שמופיעות בהגדה של פסח. לומדים ארבע קושיות ואנחנו משננים אותם לכבוד חג הפסח. דבר אחר, לכבודו נקנה מצות ויין לארבע כוסות, שאותם אנחנו שותים את ארבעת הכוסות לאורך קריאת ההגדה של פסח. דבר אחר, לכל אורח הגדה, נכין גם לנו סעודה. נכון שבליל הסדר אנחנו מחלקים לכל אורח, אנחנו נותנים לו הגדה ואנחנו עושים סעודה מאוד גדולה של החג, אז זה גם פעולה שאנחנו עושים. ואת הבית נצחצח ונצבע לכל לכבוד האורח. גם לפה אנחנו מתארים את הניקיונות ואת ההכנה של הבית לכבוד החג. אם בוודאי שמתם לב שהמשפט פסח בא חזר בשיר בכל מיני אופנים ובכל מיני מנגינות. למשל בתחילת השיר שרנו, פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, אבל נשיר לו שיר אביב. אחרי זה הייתה מנגינה קצת אחרת בבתים של השיר. אביב בחוץ פורח ומזמר לי חג שמח, פסח בא, פסח בא. ואז שוב משתנה המנגינה. ננקה ונצחצח את הבית לאורח, פסח, פסח בא.
בעצם יש למילים פסח בא שלוש מנגינות שונות. עכשיו לכל מנגינה אנחנו ניתן תנועה אחרת. אז שימו לב, למנגינה הראשונה אנחנו ניתן את התנועה הזאת. שתי תפיחות מחייה. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. אז התנועה הראשונה היא שתי תפיחות מחייה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. בואו תנסו ביחד איתי. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. למשפט השני, שאומרים בו פסח בא, למנגינה השנייה, ניתן את התנועה הזאת, שימו לב. אביב בחוץ פרח, ומזמר לי חג שמח. פסח בא, פסח בא. אני נותנת שלוש מחיות כף לצד אחד, ועוד שלוש מחיות לצד השני. אז יצא לנו. אביב בחוץ פרח, ומזמר לי חג שמח. פסח בא, פסח בא. ננקה ונצחצח את הבית לאורח. פסח, פסח בא. והתנועה השלישית למנגינה השלישית. פסח, פסח בא. אני עושה אצבע צרדה, מי שלא מצליח פשוט שיעשה את התנועה הזאת עם האצבעות, זה בסדר. פסח, פסח בא. אז בואו נעשה מההתחלה לעשות את כל התנועות בכל פעם שמשתנה המנגינה. מתחילים בתפיחות. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. אביב בחוץ פורח, ומזמר לי חג שמח. פסח בא, פסח בא. ננקה ונצחצח את הבית לאורח. פסח, פסח בא. ושוב מההתחלה. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. ארבע קושיות נלמד ונשנה לכבוד אחד. פסח בא, פסח בא. לכבודו נקנה מצות ויין לארבע כוסות. פסח, פסח בא. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. לכל אורח אגדה נכין גם לנו סעודה. פסח בא, פסח בא. את הבית נצחצח ונצבע לכל אורח. פסח, פסח בא. פסח בא, פסח בא, הכל פורח מסביב. פסח בא, פסח בא, הבה נשיר לו שיר אביב. הצלחתם ילדים? שמתם לב שבכל פעם המילים פסח בא חזרו במנגינה קצת שונה? ולכל מנגינה נתנו תנועה אחרת. אתם יכולים לעשות את זה יחד עם המשפחה. בהצלחה.